בימים האחרונים התגלו פרטים חדשים וחמורים אודות עסקת הצוללות. פרשת השחיתות אולי החמורה ביותר בתולדות מדינת ישראל. אנחנו ניצבים בפניכם שלושה רמטכ"לים וחבר קבינט שהוסתר מהם מראש, הוסתר מהם שראש הממשלה מקבל כסף. 16 מיליון שקלים. 16 מיליון שקלים שהלכו לכיס של נתניהו מחברה הקשורה ישירות לעסקת הצוללות. זה אובדן אמון מוחלט במנהיגות. זהו שבר שלא ניתן לאיחוי. השבוע נחשף גם שראש הממשלה אישר מאחורי גבה של מערכת הביטחון מכירת צוללות מתקדמות למצרים. זאת בלי שאף אחד, מהגורמים המוסמכים במערכת הביטחון ידע על כך. נתניהו הכחיש זאת. הוא שיקר, פשוט שיקר. זו גם פגיעה באמון באמון הציבור והמערכת, וזה גם פגיעה בביטחון. בשל אובדן האמון והפגיעה בקודש הקודשים הביטחוני, אני מודיע בזאת שאנחנו נקים ועדת חקירה ממלכתית שתחקור את הפרשה הזו ואת כל המעורבים בה. ביבי, מה גרם לך לדרוש באוגוסט 2015 להעלות את מספר הצוללות ל9 ללא כל דיון בפורום מקצועי ובניגוד לעמדת כל גורמי המקצוע? באביב 2015 הסתבר לי שממשלת גרמניה החליטה למכור צוללות באיכות דומה לצוללות שלנו למצרים. ההחלטה הזו הפתיעה אותי. הפתיעה אותי ואת אנשי משרד הביטחון. מבירור שעשה האלוף במילואים עמוס גלעד, ראש האגף הביטחוני-מדיני עם הגרמנים, למדתי שהאישור ניתן על ידך, ביבי. אני רוצה למקד לכם חמש שאלות שבנימין נתניהו חייב לגביהן תשובה גם לרשויות החוק, גם לציבור בישראל. אחד, למה קיבלת 16 מיליון שקל מחברה ששכרה עם טיסנקרופ בזמן שאתה מנהל מסע ומתן עם טיסנקרופ? שתיים, איך קרה שמתוך עשרות מיליוני החברות שיש לעולם החזקת מניות דווקא בחברה שהיא ספקית של טיסנקרופ? שלוש, למה שיקרת ואמרת שלא אישרת את עסקת הצוללות עם מצרים, כשכן אישרת את עסקת הצוללות עם מצרים? ארבע, למה הסתרת את זה שאישרת את העסקה המצרית משר הביטחון, משרד הביטחון, הרמטכ"ל, צה"ל וכל גורמי המקצוע? ושאלה חמישית, איך יכול להיות שלא ידעת ששני האנשים הכי קרובים אליך בעולם, המשפחה שלך, מקבלים עמלות במיליוני יורו, על עסקת הצוללות והספינות שאותה אתה אישרת באופן אישי? בזמן היותי רמטכ"ל ב-2010 קיבלתי הנחיה לרכוש צוללת שישית לאחר שביבי, ראש הממשלה דאז, אישר את עמדתנו בדבר הכמות הנדרשת 5 צוללות. לא היה ברור לי אז מהיכן ולמה הגיעה ההנחיה. לא ידענו אז שראש הממשלה מעורב ומחזיק מניות בחברה עושה עסקאות עם המספנה הגרמנית. ראש הממשלה, מר נתניהו, אישרת לגרמנים למכור למצרים צוללות תקיפה מתקדמות. עשית את זה מאחרי גבם של מערכת הביטחון. אני רוצה לקבוע שבהחלטה פגעת ביתרון האיכותי של צבא ההגנה לישראל בזירת ים סוף. אני קורא לך לפגוש אותנו, מערכת הביטחון בעשור האחרון, ולענות לשאלות שעלו כאן. מי שלא חקר את הצוללת השישית, קיבל את התשיעית.